יושב לי לפעמים ולא יודע מה עושים כשהלב מרגיש תחושה של פרפרים בבטן ואני כבר יוצא מדעתי אני מתלהב כי אני בך מתאהב וזה לא עוזב אותי אפילו לא לרגע ואני עלייך רק חושב אני מרגיש את זה כאן ועכשיו איך זה קרה לי אני מאוהב רוצה אותך איתי עכשיו מסוגל יותר ולא שולט במחשבות איתי עכשיו שכבר קבע